כשאנחנו נבצע שאיבה של הגנגליון פה משורש היד, זה גנגליון באספקט הוולארי, הוא בדרך כלל קרוב לעורק הרדיאליס שנמצא כאן. אנחנו נבצע שאיבה אחרי שכבר ביצעתי כאן הרדמה מקומית כדי שלא יכאב לבחור החביב שמצלם ועוזר לי כרגע. אנחנו נבצע החדרה של המחט לכיוון הגנגליון ציסט, תוך כדי זה שאני אזהר ואני יודע ואני ממשש עם האגודל את אזור הפעימות של עצב הרדיאליס. ונבצע שאיבה של הנוזל מתוך הגנגליון שלו. במקרה הזה אפשר לראות שהגנגליון, הנוזל שלו הוא מוצינוטי, אבל הוא עם גם קצת דם בתוכו, מה שיכול להיות או משאיבה קודמת או מעובדה שיש טיפה דימום לתוך הציסטה עצמה. תוכלו לראות בעוד שנייה אחת שאנחנו כבר ללא ציסטה, וכאשר למעשה אין לי כאן ציסטה, אני לוחץ כאן, אפשר לראות שהנוזל הוא בצבע אדום. אם אני לוחץ טיפה את החומר החוצה, אפשר לראות שהוא נוזל החוצה כמו מין ג'לי כזה, ולא פשוט נופל לשולחן. זה די נחמד להסתכל על הטיפה הזו של הג'לי, היא בעצם עם קצת דם בתוכה, או דם שהיה נמס לפנים. למעשה אפשר לחזור לטיפול הזה מספר פעמים, ולקוות שבעקבותיו הציסטה לא תחזור, הגנגליון לא יחזור. זהו למעשה. תודה.